אז בואו נראה. מהר מהר אני חוזר בשביל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני בחרתי להם דרכים ישרות, והם בחרו להם דרכים וכלכלות. הקדוש ברוך הוא סלל לאנשים דרך, דעה, עצות. הם הולכים, סוטים. יש כביש סלול, אדם יורד לאן? לכורכר ונופל לתהום, ואחרי זה הוא כועס על בורא עולם. יש, בואו נלמד היום, כביש שהשם סלל, שאנשים מה יוצאים מהכביש? יוצאים מהכביש. הקדוש ברוך הוא ברא שיהיה רוחני וגשמי. הוא הנחה אותנו. בגשמי תנהג בהסתפקות, תסתפק. בגשמי תפעיל שאיפות. שאיפות. גשמי, הסתפקות. רוחני, שאיפות. מה עושה אדם? הופך. שם בגשמי את השאיפות, וברוחני הוא שם את ההסתפקות. אתה דתי? כן, אני מכניס את השקע של הפלטה ושל המחם בערב שבת. זהו שומר שבת. איך הוא שומר שבת? הוא מכניס שתי פקעים לשקעים. ואם הוא חרדי, אז הוא מכניס גם של המזגן. זה השבת שלך? מפעיל פלטה, מחם ומזגן? יש לו מידת ההסתפקות. אבל נשמה, איפה אמרתי לך לשים את ההסתפקות? בגשמי. אתה הולך, שם את זה איפה? ברוחני. ואתה בא לגשמי, יש לו שאיפות, שם יש לו שאיפות, עוד ועוד ועוד. ואז מה קורה יעקב? בואו נלמד עכשיו סוד גדול, סוד גדול. שאדם יש לו הסתפקות בגשמי. פתאום נברא לו משהו. נברא לאדם משהו בחיים שלא היה לו. מה נברא לו יעקב? אדם שיש לו הסתפקות בגשמי, נברא לו משהו. כן, נוצר בריאה חדשה, יש מאין. מה הכוונה? שאתה מאושר בדעתך פתאום? לא, שאתה מסתפק בגשמי, מה שיש, ברוך השם. אין לך שם השאיפות עוד. ברוחני השאיפות שלך, אתה הולך בדרך של השם. אני... אתה נהיה שלם, אבל אני שבוע שעבר לא מצליח להגיע לנקודה הזאת. מה? אני שבוע שעבר לא זוכר... מה? אני לא זוכר מה זה היה, את הנקודה הזאת, הדבר הזה. מה אדם נברא לו דבר חדש? שאדם יש לו הסתפקות. זה הסוד של קדושים תהיו כי קדוש אני אדוני. מה קשור קדושים תהיו כי קדוש אני השם? קדוש, מה זה קדוש? פרוש. פרוש ממה? מתאווה. מה זה תאווה? יתר הנצרך. הנצרך זה מה שאתה צריך, לך תעבור. יתר הנצרך זה תאווה, תהיה פרוש מהתאווה. כלומר שיהיה לך הסתפקות בנצרך, זהו. ואז יברא לך משהו. פתאום נברא לך משהו חדש שלא היה לך בחיים, יש מאין. מה זה? מה נברא לאדם? פתאום נברא לו זמן. אדם בחיים אומר אין לי זמן. מי שאומר על עצמו אין לי זמן, בגלל שאדם יש לו שאיפות בגשמי. אז ממילא אין זמן. הזמן נעלם, אבל הזמן זה תעתוע. זמן, אין פה אחיזה. אתה מדבר עליו, הוא עבר. אף פעם אתה לא יכול מה לחוש זמן, כי איך שאתה מדבר, הוא כבר הלך, כן? זמן, איך אברך, יש לך 8 שעות ביום? מאיפה יש לך 8 שעות? זמן. לי אין דקה. מה ההבדל בין אברך שיש לו 8 שעות והוא גומר את 8 שעות לימוד? בא הביתה, אומר לי, אישו, אני הולך ללמוד עוד שעתיים. איך יש לך עוד שעתיים לימוד? 8 ועוד 10 שעות ביום, זמן יש לך, מאיפה יש זמן? כי הוא מסופק בגשמיות. כשאדם פה מסופק, נברא זמן. ואדם שיש לו זמן, עכשיו הוא יוכל להתעסק במה? ברוחני, ואז הוא יכיר את השם. אני השם אלוקיכם. איך אדם יכול להכיר את השם? רק אם יש לו זמן. נרפים אתם, נרפים. על כן אתם אומרים, הווה נעבדה את השם. כשאדם יש לו זמן, הוא עובד את השם. אז למה אין לאנשים זמן? כי אנשים... אני בחרתי להם דרכים ישרות, הסתפקות בגשמי, שאיפות ברוחני. הם בחרו להם דרכים הכלכלות, מה עשו? הפכו. שם את השאיפות בגשמי, אז כל הזמן מה? הוא חסר, חסר, חסר. איך אמר יעקב לעשיו? יש לי כל. שיש לך הכל, הסתפקות, יש לך זמן. איזהו השיר? בוא נראה אם הבנו.
זהו השיר, השמח בחלקו. איזה חלק הוא שמח? של הגשמי. הגשמי. אז הוא נהיה עשיר. ומה הוא נהיה עשיר? ברוך הוא נהיה עשיר? בגשמי. לא, בזמן. בזמן, נהיה עשיר בזמן. זהו עשיר, מה זה עשיר? איך אומר הרב אמנון יצחק? אדם דייג אחד היה מה? בחוף, שם חכה ודג, יושב לידו אחד, אומר לו, תגיד, כמה אתה מצליח לדוג ביום? אני חצי דלי, הולך הביתה, ברוך השם, לוקח את זה, שבת, קצת זה. הוא אומר, מה אתה עושה? לך תקנה לך מה, חכה מקצועי, שף, תמלא לך מה, חבין. מותר לעשות מה שיעקב עשה? יעקב קם לקחת מים, הוא אמר, צריך לקום לכבוד הכהן, קם בשביל הכהן, קם בשביל הכהן או בשביל המים? מים. לא, תקשיבו עד הסוף, מותר לעשות או לא. אם זה להרבות שלום, אם זה להרבות שלום, למשל אדם, הגמרא אומרת, אדם מוכר מה היין. אתם יודעים, חבית שהיא פתוחה, היין הוא לא משובח כמו עכשיו שפתחו אותה. אז אדם בא לו איזה מישהו, רוצה לעשות לו מה, להראות לו שהוא מכבד אותו, הוא צריך עכשיו לפתוח חבית. נגמר לו החבית שהוא מוכר. אמרה השם ישמור אותך, לכבודך אני פותח חבית. זה בוודאי, סור. כהן הגיע צריך לקום בשבילו. הולך להביא מים. אבל אם האדם מסוכסך עם אותו אדם, הוא עכשיו צריך לפתוח חבית גם בלאדם. מותר לו להגיד, או, לכבודך אני פותח לך חבית. אבל אתה לא פותח לכבודו. בגלל השלום מותר גנבת דעת. מותר לי לגנוב דעת חברי כדי לעשות שלום. פה, אם הוא ילך ויפתח לאור חבית, אז עכשיו האור חייב לומר, פתח לי, עשה לכבודו. כהן שקמים לכבודו, זה אין פה מה, אתה לא מקבל כלום. אז בשביל מה אתה עושה להרבות? שלום, להראות לו חיבה. אפשר. אז כל מה שעשות זה לדעת? כן, כיוון שמחזירים לך, אתה... כן? היה אצלנו אחד בשכונה, זכרונו לברכה, בעל חסד, אבל בזה הוא היה בעייתי. אתה עובר ליד הבית שלו, אף, כנס, כנס, הוא יודע שאתה לא תכנס, כנס, זה דרך ארץ. כשאדם אומר, מכילה, כבודו ייכנס, אומרים, פעם אחת. אבל הוא עושה לך כאילו, הוא יודע שלא תיכנס, והוא לוחץ כאילו עד שהוא יקלוט, אתה מבין שאני רציתי, עד פעם הבאה אתה חייב לי. עושה כדי שתהיה חייב, אתה לא רצית, אבל אני כן, אני החייב. עשה אותו חייב, אבל מה, לבם הבא. זה לא, זה לא. זה כמו אלה ש... רואים שעוד כמה שניות אתה בא כבר ללכת, רואים לך להכין לך איזה תה, הוא יודע שאתה הולך ללכת. להכין לך תה. עכשיו נזכרת. זה מותר, מתי אמרנו? למישהו שלום. אתה רוצה להרבות שלום, כן. אותו אחד שהיה דג דגים, הוא אומר לו, למה אתה? קנה חכה טובה, תמלא מה? חבית, תמכור חבית, תתחיל להתעשר, ואז מה? תקנה לך סירה קטנה, תזרוק רשת. ואז מה? ואז תוכל מה להתעשר, תקנה לך מה ספינת דייגים, יהיה לך פועלים, דייגים, ואז מה? ואז תוכל לשבת על החוף ככה, ליהנות. מה אני עושה עכשיו? זה הסיפור הידוע. אבל כאילו, מה אתה רוצה להראות לי פה? שאתה כל מה שאתה עובד בשביל להיות משהו, מה יהיה לך? מה יגוע בסך? אז אדם שהוא שמח בחלקו, הוא נהיה עשיר. ומה הוא נהיה עשיר? בלי מתאמן. זמן, נהיה זמן. נברא לך זמן עכשיו. יש לך זמן למה? אבל אם הוא לא משתנה, בזמן מה יעשה? זה בכסף, זאת הבעיה. לא, אמרנו... לא, אמרנו שההסתפקות, אדם, השם ברא שאדם יהיה לו מידת ההסתפקות בגשמי ושאיפות ברוחני. מה אדם עושה? הופך. שם את השאיפות בגשמי ואת ההסתפקות ברוחני. אתה אומר לו, אתה שומר שבת? כן, אני שם פלטה ומחם, זה השבת. זה שבת? יש לו הסתפקות ברוחני. אבל בגשמי הוא כל הזמן מה רוצה, אז מה אין לו? אין לו זמן להכיר את השם. אז הוא אני. מי שלא שמח בחלקו, אין לו הסתפקות, הוא נהיה אני. אני במה? זמן, אברך הוא הכי עשיר בעולם. כל מה שהוא עובד שיהיה לו זמן, וזה כל הזמן עם זמן. כל הזמן. יש לו זמן להכל. תראה סוכות, הוא יושב בונה שבוע לפני זה את הסוכה, הוא חייב לעבוד עד כניסת החג. כל זמן, כל מתי שאתה רוצה אברך, אפשר לעשות אצלנו חנוכת בית, הם יכולים לבוא אברכים. יש להם זמן, זמן. מאיפה בא הזמן? למה יש זמן? ושמונה שעות ביום. איזה? שמונה שעות ביום? שמונה שעות אדם ישן. שמונה שעות הוא לומד, זה כבר כמה? 16? מה נשאר? עוד שמונה, 24. אוכל. אדם אחר?
אבל איך אמר לי אדם שאומה בערב בא לשיעור, אומר לי, אבל הרב, אנחנו עובדים, יש קצת משפחה, מה נשאר? שעה, שעתיים, הכי הרבה, מה? לאורך אני אמרתי לו, אתה צודק, כי התחלת הפוך. אתה התחלת עבודה, ואם אני אצליח, אני אדחוף מה? תורה. הברכים אמרו לו, תורה, ואם צריך לעבודה, נשים את העבודה שעה בערב, לא שעתיים בערב, לא שלוש בערב, אז לא, אף הבאים. אה? לעבוד לשמיע את צהריים? אבל מה עם הילדים? הילדים בכלל עומדים בבוקר. מה השאלה? אם אני אלך לכולל בבוקר, ובצהריים אני אלך לעבודה, אז מה שאני אלך לעבודה, הילדים חוזרים מהבית ספר. לא, זה לא בא, אני מסתדר למצוא זמן, ערב או הפוך, אבל מה, תתחיל עם מים רוחניים, זה לא משנה צדיקים עם העבודה או לא. אתה צריך קודם כל להיות מסופק, מסופק ברוחני, יש לי קול. גם יעקב אבינו היה לו צאן ובקר והתעסק בזה, אברהם אבינו היה לו צאן ובקר המון, וגם ליצחק אבינו היה, הם היו עובדים, אבל הם הרגישו יש לי קול, כיוון שיש לך קול, כל רגע שאתה רוצה להתעסק ברוחני, אתה פנוי. למה אתה פנוי? יש לי קול. כן? זה אתם שתהיו בריאים. גם אתם, אתם יפה מאוד, אתם עובדים אבל מרגישים יש לי קול. לכן אתם עוסקים במוחני, אתם באים לשיעורים, אתה מרגיש מה? זה המסופק, ברוך השם, יש לי קול. אבל רוצים ההפך, הרב, רוצים ההפך. רוצים ההפך. נכון, רוצים ההפך. מאיפה זה בא? כי אתם ברוך השם מסתפקים. יש אלה שלא. יש, היה אצלנו, ליד הכולל שלמדתי אצל הרב בנימין, רופא שיניים בוחרי. זהו שיהיה בריא, הייתי, עשיתי אצלו טיפול, אמרתי לו, היה צריך, הוא היה צריך לקרוא לי טיפול, אבל הוא אומר לי, אתה יכול שמונה בערב? כלומר שמונה, אתה פה בשמונה בערב? אומר לי, כן, אני קבור פה, אמרתי לו, בן כמה אתה? אני בן 42, בוא נסו. אמרתי לו, מה אתה שתהיה בריא, אתה לא תתחתן כל החיים, אתה פה משבע בבוקר, עד תשע, תשע וחצי, אז מתי תכיר בחורה ומתי מה? תצא איתה, טוב, בוא נגיד הכרת, מתי תצא? אז אתה קבור, אתה לא יכול להתחתן. אמרתי לו, תיקח חצי שנה, הפסקה, חצי שנה עד ארבע תעבוד, תכיר בחורה, תתחתן והכל, תתבסס, תחזור. אמר לי, מה שאמרת לי, אבא שלי כל יום צועק עליי. תעשה חצי שנה הפסקה, הוא שמע, דוקטור רובין. עשה הפסקה חצי שנה, מצא בחורה, התחתן, הוא עשיר מאוד. התחתן, פתח קליניקה בארלוזורוב, בתל אביב, מרוויח יפה מאוד. מרוויח והכל, אם לא היה קבוע עד היום. קבור, למה? אין לו הסתפקות, אין לו זמן, אין זמן גם להתחתן באומינה, איזה אנשים האלה. שלא נדע שהרבה כאלה. מה זה? חבר כזה, יש לו עסק של צילום של שיניים. בבת ים, עובד סביב השעון, אמרתי לו, מה זה שווה כל הבניין שלך, אתה בן 43, מה זה שווה? אין לו, לא יכול להשיג בחורה, איך תשיג בחורה? נכון, אני מכיר אותו. כן, אני גם יודע מי זה. מה זה? לא יאומן, מה זה? שעה, שעתיים ישבתי לו על הראש. זה יעזור, זה יעזור. כן, הנה אני עכשיו, אתמול התקשר אליי בחור, אני הלכתי, אני סיפרתי לכם ששנה שעברה, לפני שנה הייתי עושה קצת, לקחתי מאמן אישי, לעשות קצת כושר, הוא לא אמר לי שמי שמפסיק נהיה לו קרס. הפסקתי, נהיה לי קרס, אמר. אז שהייתי באימונים אצלו, בחור צעיר, אז אמרנו, למה אתה לא מתחתן שם? לא, היה רב צעיר, מה זה צעיר? הוא בן 28. אמרתי לו, נשמה, שלמה המלך אומר, טוב לאיש, כי ייקח עול, עול זה אישה בנעוריו, שהוא נער, יש לך חוויות איתה, היא רואה אותך צעיר, יפה, רואה אותך עם השירים, זה, תחתן אחרי זה, אין חוויות הרבה. למה זקנים אוהבים אחד את השני? הם לא עושים כלום. כל הזמן הם נהנים מהזיכרונות. זקן שיושב עם זקנה, הוא נזכר בקייקים, נסע לחול, עשה איתה זה, הפכה איתה פה. כן, אדם מתחתן בגיל 40, אין לו חוויות עם אשתו. לא, שום דבר. מה, גם שתהיה זקן אתה תהיה מאפן. שהיא תהנה ממך, שאתה צעיר. הוא, לא שמתי לב שזה... וגם אמרתי לו, אתם לא מתחתנים מוקדם, אז גם הבנות לא מתחתנות מוקדם. והם לא מתחתנו מוקדם, הם הולכות עם גברים. הגמרא אומרת, לא כל האצבעות שוות. לא כל האיברים שווים. אז אם העבר שלך הוא לא כמו אחר, אז כל החיים תזלזל בך, כי היא זוכרת מה אחרים. זה חיים? אמן. זה, פאק, נכנס לו ללב. אתמול הוא התקשר אליי, הרב אני מתחתן, אני רוצה שאתה תקדש אותי. ולא רק אני, אחיינית שלי דיברתי איתה, גם היא מתחתנת, שתיהם בטרויה באשדוד, היא לפניו. היא 17 לשביעי, הוא 19 לתשיעי. שתיהם מתחתנים, ברוך השם, הרב אנחנו רוצים שתקדש אותנו.
אמרתי לו, היום שהלכתי לתת לו פתק לרבנות, צריך לשלוח פתק לרבנות שאתה מסכים לקדש אותם. אמרתי לו, למה אתה רוצה אותי? למה שאני קדים? אמר לי, בזכותך אני מתחתן. צריכים לזעזע לפעמים את ה... לא, אתה מתחתן בגלל השיחה יש לזה, כן? אתה אמרת לי יפה. אני מאמין, האמת, לפני שאמרתי לו, לא כל האצבעות שוות, הרגשתי שהוא הבין שבאמת טוב את החוויות, שיש לאדם חוויות עם אשתו. כשהוא מצייר, הוא זה נכנס לו ללב. יש מישהו אחר, בחור אחר, שאמרתי לו, לא כל האיברים שווים, זה נכנס לו ללב. אז הוא מהר רצה בחורה צעירה ששמורה וכולי. וזה נכון, יום, אחרי מזלזל. הייתה איזה גרושה, 6 שנים הייתה גרושה, והוא 7 שנים גרוש. ואתם לא יודעים איזה מסכנות הגרושות האלה, שלא נדע מצרות. שלא נדע, אף אחד לא ידע מצרות, הן מאוד מסכנות. אין להם גבר, הם משחקות עם עצמם. עכשיו הוא התחתן איתה, אז הוא מסייר קצת מהר כזה. הוא אומר לי הרב, והיא אומרת, מה הרב, אני לא ידעתי שהוא כזה, למה הוא לא אמר לי שהוא ככה, וזה... אז אני גם חרוזה כאילו האצבע קטנה. הוא אומר לי הרב, היא הייתה גרושה, היא הייתה משתמשת במערוך. אני יכול להתחרות עם מערוך? את המסכנות האלה. מבינים? איפה הוא אישה גרושה? יש עכשיו... ביום שלישי התקשרה איזו אישה שיש לה בעיות עם בעלה, היא עזבה את הבית וכל זה. אז היא אומרת לי, אני לא יכולה, מרביץ לי וזה. אני לא יכולה נפשית, הוא הרס לי את הנפש. אמרתי לצדיקה, צודקת, 100%. אני אתן לו בראש, אני אגמור אותו. אבל שתהיה בריאה, את לא יודעת לאן את נכנסת. את לא יודעת מה זה גרושה. התחלתי להסביר לה. תתחילי לישון קודם כל שנה ושנה, תהיי קרית. אחרי זה תתחילי לשחק עם הגוף שלה, ואת תשנאי את עצמך. ואם את צדיקה, את כל החיים רק עם הגוף, עם כל מיני מכשירים. ואחרי זה מה? לאט לאט את התפתי, כל הגרושים יהיו איתך. ואת תרגישי רשעית. תתחילה לבכות. תהילה צדיקה, זה יקרה. צדיקות יותר ממך פי 1,000, נפלו במה שאמרתי לך. כולם! אין אחת שזכתה מה להישאר בלי זה. כולם עברו את התהליך הזה. משתלם לך לחזור, לקבל מכות אפילו. כן. גרושות מאוד מסכנות. הן לא יודעות לאן הן הולכות, הן חושבות, אנחנו הולכות, ומה אני צריכה, זה לא נכון בכלל. לא נכון. אישה רק יש לה בעל בבית, אפילו זה טוב לה, זה מגיע אותה, זה מאוד לא טוב. אז גבר מחכה וכולי. ואתה לחתן את הילדים מוקדם, כשאדם הצדיק שתהיה בריא, מסובך כבר, גיל כזה זה מסובך, בנות בגיל הזה משוגעות, כן? איך עכשיו תכיר בחורה בגיל כזה וצריך שהיא תהיה מה? לזכות בלוטו עכשיו לקחת את זה. אז אמרנו צדיקים, מה זה קדושים תהיו? מה זה קדושים? פרושים, פרושים ממה? מתאווה. מה זה תאווה? יתר הנצרך. כלומר, בגשמי תהיה פרוש. ואז, כי קדוש אני, פתאום תמצא אותי גם. למה? יהיה לך זמן להכיר אותי. לכן כל אדם בחיים צריך הסתפקות. גם יעקב עבד, כולם עבדו. אבל בעבודה הם הרגישו הסתפקות, לא ריצה. כלומר, אם היום אני יכול, אם היום אני רוצה לא לעבוד, אני לא עובד. אם היום אני רוצה כמה שעות לשבת ללמוד, אני יכול. למה? הזמן בידי. לפחות שהזמן יהיה בידך, כן? שאדם יהיה לו הזמן בידו. איך אני בונה זמן? תהיה מסתפק שם. זה הסוד של העשירות. עשירות זה עשירות בזמן. ואיך נהיים עשירים? מי שאתה שמח בחלקו. יש לו הסתפקות בגשמי, אז ממילא הוא נהיה עשיר בזמן. ועשיר בזמן זה העשיר הגדול. זה העשיר שיכול לשחק עם הזמן, לעשות איתו מה שהוא רוצה. ממש לעשות מה שהוא רוצה. לכן הבריחים גם נמצאים יותר בבית, שמים לב על הילדים, אז הילדים גדלים נכון. אמא נמצאת בבית רוב היום, אבל הוא גם יש לו זמן להיות איתה. בא בצהריים, קופץ, פתאום צריך איזה יום כאן. אז יש לו את הזמן שלו לילדים והכל הזה. הילדים גדלים עם אמא ואבא. יש היום סרטונים שלמים של סינים, של כל מיני מקומות בעולם שעושים כאילו האבא לא נותן זמן למה לילדים. אז הילד כאילו מתקשר, אבא יש לך זמן בשבילי, והוא במשרד מדבר עם ההוא וזה, וגדל, אמרים את הילד גודל, ועוד הוא מדבר, אבא יש לך זמן, לא, אני עסוק פה.
אין לך זמן לילדים בכלל. למה אין זמן? אברכים, יש להם זמן. גם עם הילדים, הבנות, מהורים בזה, חתונה, חודש לפני זה עם הילד, חצי שנה אחרי זה עם הילד. איפה יש לך זמן לילדים שלך? כן, אל תשכח שמקנים לו זמן. מי? התורמים. איך? התורמים. מה פירוש? עובדים בשבילו. מי זה עובד בשבילו? בשביל האברכים עובדים, יש אנשים תורמים להם כסף. בגלל זה יש לו זמן. אברך לא עומד, יש תורמים. לא, אפילו שתורמים לך, תורמים, כמה תורמים לך? 3,000, 3,000 מספיק לבן אדם? כמה תורמים? כמה נותנים לאברך? אברך כמה מקבל בכולל? 1,800. מה, מוסיפים לו עוד פה שם וזה, כמה נהיה? 2,000? 3? 4? איפה יש 4 לאברך תורמים? 4? 4 זה לא הסתפקות? 5? זה לא הסתפקות? גם יש לו הסתפקות, כן? הוא משיג את זה, אברך לא משיג את זה סתם. אברך הוא מלמד, הוא עוזר פה, עושה שלום בית פה, עושה שם זה, כן? אני פעם הייתי בשלום בית, זוג שעמדו להתגרש, אני זוכר, הייתי אצלהם ב-12 עד 2 בלילה. אז אלה הם 3 בנות גדולות, לפני חתונה, ובנים קטנים, והם היו על סף גירושים. עשינו שלום בית וכל זה, ברוך השם זכינו לעשות שלום. אז אני יצאתי, אני שומע אותה אומרת לבעל, הבעל היה אחד מהשיעורים שלי, היה בקבוע לשיעורים. אז אמר לו, תצא, תיתן לרב איזה 200 שקל, והיה פה שעתיים. אז הוא יצא, אמרתי לו, מחילה, דדי חד שלום, לא לוקח כסף. לא הרב, אמרתי לו, לא לוקח. לא הרב. היא יצאה, אומרת לי, הרב, אתה חושב שאתה עושה טובה שאתה לוקח? היא אומרת, תדע לך הרב, 40,000 שקל לעורכת דין אני הייתי צריכה לתת עכשיו על מה? על כל העבודה שהיא הייתה צריכה לעשות. 40,000 שקל, כמה חסכת לי? 40,000 שקל, אתה לא רוצה, לא מגיע לך 200? כן, אברכים שעושים, פועלים וזה. לא תחשוב שלא עושים. עושים, שנים על גבי שנים הם עושים. אני זוכר שהייתי צעיר, הייתי מלמד 16 שנה, בלי שקל, שום דבר. 16 שנה הייתי מלמד, כלום הייתי לומד, והייתי עומד בערב, מוכר את הביצים שאמרתי לכם. בתקופה הזאת, היה לך זמן לילדים שלך? בטח. הייתי כל היום לומד, שעתיים, יום רביעי וחמישי רק עובד. זהו, יש לך זמן. כל הזמן איתם, כל הזמן עם סביב המשפחה. יעקב אבינו, אשתם יושב אוהלים. איך אתה יושב אוהלים? איפה אתה יושב אוהלים? איפה יש לך זמן להיות באוהל? זה, האדם שהוא עובד, עובד. יעקב היה לו צאן, בקר, כן? לכו ראו מה שלום אחיכם, מה שלום הצאן. יש, אבל זה לא עיקר. אתה סביב הבית, ואז ממילא, אז אתה שולח מישהו לעבוד. אתה לוקח איזה פועל שיעשה, לא אתה. העובדיה היה הרב הראשי בתל אביב. אז הוא היה כל יום נוסע לירושלים, כזה. הבת שלו גרה בתל אביב, עם החתן. אז הבת אמרה לו, אבא, שימה כל פעם את הטיסה. תשען פה, שיהיה צורך, טיסה אבא. אז הוא אמר לה, בסדר, הוא היה יושן אצל החתן שלו, הרב תולדנו. אז פעם הוא ישב ללמוד, גם הרב תולדנו למד, והמנורה התקלקלה, הוא ראה את הרב, מביא מקדחה, אז הוא אמר לו, מה אתה רוצה, רבי תולדנו? אז הוא הרב, והמנורה, מה? שמה? השם נתן לך כסף, תביא תכנאי, הוא ירכיב, תמשיך ללמוד. של מה השם נתן לך כסף? שאתה תהיה לך תרקים מנורות? מי אמר למי? שם, הרוב עובד אמר לחתן שלך. מה אתה צריך אתה להרקים מנורה? תראה איפה הוא אוחץ, כן? גם זה מיותר, סתם, אתה מבזבז זמן, תשקיע עוד. זה רמות גבוהות שאדם אין עוסק בעבודת השם. כל פעם שאתה חושב על זה, אתה רואה כמה הרב היה עסוק בכתיבה והכל, זה סתם בזבוז זמן. כן, זה לא אוכל, זה היה בזבוז זמן. האוכל זה כמו דלק, תחנת דלק, אתה אוף, עכשיו לנסוע עד התחנה, לתדלק ולבוא, זה זמן, גם לאכול, אחרי זה אתה צריך שירותים וזה, זה מפריע. כן, אוכל מאוד מפריע. אז זמן, לנצל זמן. עכשיו לרוחני, עכשיו כמה אדם ישקיע, אבל עזוב כמה תשקיע, עיקר הזמן בידך. אדם שיש לו הסתפקות בגשמי, הזמן ביד שלך, אתה עשיר. הזמן בידך, אתה יכול לשחק איתו. אתה רוצה עוד להשקיע בזה, תשקיע. אדם יכול להשקיע המון בגשמי, אבל תהיה עם הסתפקות. זה לא משנה מה, אתה לא חייב להרוויח קצת. אתה יכול להרוויח הרבה, אבל אתה עם הסתפקות. אתה לא מבואה להון. מבואה להשיג הון. אם אתה מבואה לזמן אין. אם אתה לא מבואה, אפילו מביא הון, אבל לא מבואה להון. בא, ברוך השם, שתבח שמולד, השם נותן לי. זה עובד 8 שעות במי 9, אני עובד 8 שעות במי 50. אני לא מבואה להון.
זה שלא מבואה להון, אפילו הוא מביא הון, הוא הזמן בידו, הוא רוצה עכשיו פה לא לעשות שבוע, לא זה, יכול ללמוד, שעתיים, שלוש, ארבע, הזמן בידו, כן? וזה חשוב מאוד להיות עשיר כל הזמן, עשיר בזמן. עשיר, ואז יש לך זמן לעבוד, לעבוד את השם, ילדים, תפילות של חבר, יותר למה. זה לא אותו דבר כמו שאתה בגיל שלך ובגיל הרווקות, זה לא אותו דבר. אתה עכשיו יש לך יותר זמן פעם לדעתי, לא? כשאתה רווק אתה כולך בוער אש רוצה לכבוש את העולם. כן, אבל עוד פעם, לכבוש את העולם, עם זמן או בלי. אתה כובש את העולם, והזמן בידך, או אתה כבול בזמן. אתה יכול לכבוש את העולם, אבל הזמן בידך. פתאום אתה צריך לסגור את החנות ולזה, אני אסגור את החנות. אתה עובד, אבל הזמן בידך, אתה שולט בו. למה? אני מסתפק, אני יכול לסגור את החנות, יומיים אפילו. אני יכול מה לקחת שבוע הזה, אני יכול לשבת ללמוד איזה יום, אני... הזמן ביד שלך. אתה לא חייב, יש אצלנו בוקר אור, בוקר אור זה חשמליים. הוא נשמע תאורה, הוא יודע חשמל מטוסים, הכל, מה שאתה לא רוצה, זה חשמל, הוא רמה גבוהה. אצלנו בשכונה יש הרבה בחורים חשמליים גם, ירון לוי הוא גם חשמליים מהשיעור אצלי, הוא היה עובד איתו. הם נותנים עבודות אחד לשני, ואם יש לו איזה פרויקט שבוע, לוקח אותו. ארבע בול, ארבע. הוא נמצא במטוס, באוויר, סוגר ארגז כלים, ארבע נגמר. ארבע הוא סוגר, נגמר, נגמר היום, זה עבדתי, מה אתה רוצה? בא הביתה, חמש יש לו את הרב. איך קוראים לו מהקולג של הרב חיים, נותן שיעור שעתיים גמרא, הם לומדים כבר גם הוא כמעט כל השעס עוד מעט, הרב דוד עזריה, הרב שלהם. שעתיים, חמש עד שבע, מנחה ערבית. בא הביתה, יהיה צורך אחרי זה, עוסק עם הילדים, עוסק עם הכל. בן אדם עובד, אבל לזמן ביד שלו. למה? הוא מסופק. מאיזה שער עובד? אה? מאיזה שער עובד? בוקר חשמלאי, מתי עובד? יש עבודה כאן, יש איזה בית או פה. יש חשמל גם חמש, יש בבוקר מתחילים. לא. לא. חשמל, בית, חשמל. שבע, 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 חצי, שמונה. שמונה, שמונה, חצי. ארבע, סוגר. למה? היד בית, הוא יכול אפילו לעבוד עד עשר. הוא העיקר השרביט בידי. השרביט הוא בידי. מתי השרביט בידך? שאתה עשיר. מה זה עשיר? שמח בחלקו. ואיך מגיעים לזה? איך מגיעים? תקיים את המצוות. כל פרשת קדושים, מה זה? תיזהר מעבודה זרה. הרבה עבודה זרה כתוב בפרשה שלנו. תיזהר מעבודה זרה. מי שייתן את בנו למולך, לא תלך לאו בידעוני. למה אתה הולך למה לדעת עתידות? לא, אני סגרתי את הדלת. לא, הוא לא רוצה שתדע עתידות. ראיה, הנה, אני לא מראה לך עתיד. אז אתה מנסה לגנוב על ידי אובי ידעוני, למה? כי אתה לחוץ, מה להשיג? רוחני? רוחני לא משיגים על ידי אובי ידעוני, אז מה אתה רוצה עוד? אתה רוצה גשמי עוד, אז אתה בעול. אדם שלא ילך לאובי ידעוני, לא צריך לדעת עתידות, תמים תהיה עם השם אלוהיך. אני סגרתי דלת, לא רוצה שתהיה עתיד, זה המשחק. אני לא מגלה לך מה יקרה, זה המקרה, אסור לך לעבור על מה? על התורה, זה המסגרת. כל מה שמותר לך, מותר לך לפעול, באיסור אל תיגע, תתגבר. תנצח. ועתיד, אני לא רוצה שתדע עתיד. אדם פותח את הדלת. ההורים סוגרים את הדלת. ילד פותח את הדלת בחדר הורים. יענישו אותו או לא? כן, אנחנו סגרנו. למה אתה פותח? אם השירים קצת פתוח, מותר לו להציץ? כן, למה השארתם קצת פתוח? סימן שהתרתם גם להסתכל קצת. אם בורא עולם השאיר פתח, השאיר פתח, למה השארת? יש משהו מותר שצריך, כן? סגרת לגמרי, אסור? אובי דעוני, השם אמר זה לא פתח, אסור לשאול. אתה לא שואל. וגם כל התורה, לקט, שכחה, פאה, ואהבת לרעך כמוך, הכל זה נתינה, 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 גורמת הסתפקות. כשאדם מרוויח כסף, מוציא שטר 100 שקל, מוציא נותן, זה גורם לו להסתפקות איפה? בגשמי, ואז הוא נהיה עשיר בזמן. איך נהיים קדושים? על ידי נתינה. כשאדם נותן, נהיה לו הסתפקות. כשיש הסתפקות, אתה נהיה קדוש. מה זה קדוש? פרוש מן התאווה, מיתר הנצרך. כן, אתם לא יודעים איך אני שמח. עכשיו הייתי בשיעור בית אבות בחולון, ישב בית כנסת מאוד יפה, אסור. אבל אני כל שיעור את הסל שבת, זה מאצלהם. אחת, שתיים, שלוש, יש פה עוד איזה 420. אתה רואה בעלי בתים, סוף היום, עבדו. ושמח, וחמושים, ושמח. אתה רואה איך התורה, מה עושה אותם? הם נתנו, עכשיו מה יצא להם מזה?
הם נהיים עשירים. ומה הוא נהיה עשיר? אין לו שאיפה, יש לו הסתכלות. הוא נהיה עשיר, עכשיו הזמן בידו. המצוות של השם גורמות לך להיות עשיר. איך אמר הקדוש ברוך הוא? הלוואי אותי עזבו, תורתי שמרתי. שמור את התורה, היא כבר תביא אותך לכל מה שאני מבקש ממך. לכן תדעו, כל העצות של כל הרבנים בעולם, כל הדיבורים בעולם, הכל שטויות אם אתה לא מדבר על המצוות. אם לא מנחים אותך למצוות בעבודת השם, הכל סתם. איך אמר הקדוש ברוך הוא לנביאים בזמן החורבן? נביאייך נבאו לך שב ותפל. למדים אותך פסיכולוגיה ודמיון מודרך, ואומרים לך ש... קאוצ'י. זה קאוצ'י, זה יפה בשביל אשלמות, אשלמות. אתם מכירים את האשלמות של הילדים? העיקר זה מה? מצוות. מצוות. במצוות יש את כל העצות איך להיות עשיר, איך להיות מה חכם, הכל. אתה תעשה את המצוות, אל תלך לעבודה זרה. מה זה עבודה זרה? עבודה זרה זה אדם שרוצה להתנתק מהתחייבות. בעולם מחייב אותך. התורה שלנו זה עול, 613 מצוות. עבודה זרה אין מצווה אחת שם. אתה עושה שלום לפסל והכל מותר. ואם אתה חמוד, שים לו בוטנים. הוא גם לא אוכל, תיקח את זה מחר, תן לילדים, שים לו חדש. למה אדם עובד עבודה זרה? בשביל מה? כדי לא להיות מחויב לקיים את המצוות. אז זה גם סוג של תאווה. אתה בתוך תאווה. אתה תהיה כבול בעולם הזה, תיזהר. כל פרשת קדושים, תסתכלו עליה, כל הפרשה זה נתינה ותיזהר ממה? מעבודה זרה. כי עבודה זרה זה רצון לפרוק עול. אני אצור פסל, זה האלוקי. מה צריך לעשות? הוא לא אומר כלום. הכל מותר. למה השם שונא עבודה זרה? כי הילד רוצה פרוקן. אתה ממציא לי מה? זה כמו שהילד בא מהבית ספר. יש שיעורים? לא. בא מורה חדש, הוא מחליף, הוא לא נתן לנו שיעורים. גם מחר בא מחליף, כל שנה בא מחליף. בסוף יתברך, עבד עליך. הוא אומר לך מורה מחליף כדי שלא רוצה לעשות שיעורים. זה מחליף את השם בפסל מסיכה. מה זה מסיכה? למה קוראים למה לפסל מסיכה? כי אתה שם על בורא למסיכה ואומר זה מה? זה הבורא, הוא לא ציבה כלום. לכן אדם צריך לאהוב עול. לאהוב עול. עול של המצוות. מה זה עול של המצוות? תן עליי עוד, בורא עולם. תן עליי עוד. איפה אנחנו אומרים לבורא עולם? תודה שאתה נותן לנו עוד. איפה אנחנו אומרים את זה? איפה אנחנו מודים להשם שנתן לנו הרבה מצוות? איפה? איפה בברכות השחר? שלא עשה אני אישה. מה זה שלא עשה אני אישה? תודה רבה ברור עולם שלא עשית אותי אישה שהיא צריכה לקיים קצת מצוות. כי אישה פתורה ממצוות עשה שהזמן גרמה. תודה רבה שמה לא נתת לנו קצת מצוות כמו מה אישה. שנתת לנו הרבה. שלא עשית אותי אישה שהיא חייבת בקצת מצוות. תודה רבה. כאן אנחנו מגלים שאנחנו שמחים שנתת לנו הרבה. ואיך אישה תגיד על מה? על הקצת תודה. שעשה לי כרצונו. תודה שנתת לי כמה שרצית. ואנחנו אומרים תודה שלא נתת לנו קצת. תודה רבה שנתת לנו הרבה ולא עשית אותנו אישה שחייבת בקצת. אנחנו מראים שמחים במצוות. תדעו לכם, כל מצווה זה קורס. קורסים של התקדמות בחיים. לטוב לך כל הימים. שיהיה לך טוב, ואהבת לרעך כמוך. מה זה ואהבת לרעך כמוך? ואז חף למד, ואהב צבב, לרעך למד, כמוך חף, נכון? זה אמר הרב בניהו. כולו הפך לבן, טהור. כולו הפך, תהפוך את כולו. עוד, איך כותבים כולו? חף, למד, ואהב. תהפוך את זה, תעשה ואהב, ואהב, תהל, לרעך, כמוך. כולו הפך, תהפוך אותו, לבן, טהור. אדם שיש לו אהבת הבריאות, זה אדם טהור. אם אתה רואה שיש לך אהבה לבריאות, סימן שברוך השם מה? יש לך שכל בריא. התורה הביאה אותך למכלול הנכון. לא ניתנה התורה אלא להשכין שלום בין הבריאות. אני אוהב את הבריאות? לא. אז התורה לא הביאה אותך לאן שהיא רצתה. יש לך אהבת הבריאות? כן? אז התורה ברוך השם הביאה אותך לאן שהיא רוצה. איפה ראיה? אנחנו נמצא. בימי העומר. תלמידי רבי עקיבא, לא נהגו כבוד זה בזה, אז התורה לא הביאה אותם לאן שמה היא רוצה.
אז כולם במסלול לא נכון, אלה יהיו רבנים במסלול לא נכון, בוא ניקח אותם מהר שלא יבלבלו את העם, הרג את כולם. למה? אלה לא במסלול הנכון, איך אתה יודע שהם לא אומרים? תראה, כל התורה ניתנה להשכין שלום, להחדיד אהבה, כבוד, הם לא בדרך הזו. אז הם יבנו תלמידים, אוי ואבוי מה יהיה. הדוגמה שנתת בתחילת השיעור, מה קורקן והדרך, שאמרת שהשם תוכל לחזור על זה, נשמח. כן, אמרנו, אני בחרתי להם דרכים ישרות. זהו, דרכים הישרות. והם בחרו להם דרכים הכלכליות. אדם הולך בדרך אחרת. אני בא, יש דרך סלולה, תלך בה, מצוות, זה הדרך הסלולה, תלך בה, היא תביא אותך לנכון. אתה בוחר לך דרכים הכלכלות, לכן גם בתורה יש דרכים לא טובות. אדם לא לומד אותה נכון. לומד את התורה לא נכון, עם תאבות, עם הכל. עץ למיימינים בה, שם חיים. למסמילים בה, שם המוות. אדם שלומד תורה לא נכון, רק כדי להתגדל או בשביל תאווה, התורה תעשה אותו מה? גאוותן. התורה תעשה אותו מה? רודף כבוד. התורה זה מים. איזה זרע יש לך? מקולקל? יתשקה את הזרע המקולקל. יש לך זרע טוב? יתשקה את הזרע הטוב. עם מים, או עם כל צמא לכול המים. את מה אתה משקה? לכן צריך אדם ללמוד מה? לפני מתן תורה לומדים פרקי אבות. מה זה פרקי אבות? דרך ארץ. תתקן את הזרע שלך. מה זה זרע? יסוד המחשבה שלך. שהמחשבה שלך נכונה, טובה, בנויה עם דעות נכונות, עכשיו תקבל תורה, תשקה אותה, וואי, מה יצא מזה? התורה זה עצות איך לפתח את מה? להרומם את המידות הטובות שלך. לכן דרך ארץ קדמה לתורה. אדם שלומד מידות טובות ואחרי זה לומד תורה, אתה רואה לפעמים מבריח. לומד תורה, אתה רואה שהוא מתחיל לא נכון. המידות לא טובות, נהיה, תוקפני, חמתו, ככה. לא יודע אם סיפרתי לכם, אחד מהחברים של הילד מהישיבה התחתן לפניו. והוא התחתן עם אחת מהבתכנסת אצלנו, אחרי זה הבת שלו. אז הוא אקשן, בחור צ'יפ, עובד השם, למדן, בחור טוב, בן פורט יוסף שלו 17 אחים. אשתו עכשיו ילדה את ה-18 אימא שלו. כן, בחתונה היא הייתה בהיריון על ה-18. בן פורט יוסף. עכשיו הוא הבחור אקשן, למד עם הבן שלי והכל. והוא צנוע ורוצה בעל מרץ לעשות, לדחוף בתורה, אבא שלו גם דוחף. אבא שלו גם למד מוח אחד, איך לקדם אנשים, דוחף אותו. עכשיו הוא התחתן עם הבחורה. המשפחה היא משפחה דתייה, אח שלה, וגם בישיבה עם הבן. אח שלה. עם החתן כאילו. עם החתן והבנים שלי בישיבה. עכשיו הוא כזה רוצה לדחוף הרבה, עכשיו הוא בישיבה והוא רוצה לדחוף, והמשפחה שם, עכשיו אתה יוצא מישיבה, בא למשפחה, במשפחה יש קצת מה, עבודה עכשיו, האמא עובדת, אז יש לה טלפון, אז היא נכנסת עם הילדה פה, אז רוצים לקנות משיים כל מיני דברים, אז הוא נכנס לחיים כבר, כן, אישה עכשיו קונה, עושה, זה, אז נשים ביניהם, והוא ישב על שבוע, אז הוא רצה קצת להתרחק, רצה פתאום ללכת לגור בחוק, לא ליד ההורים שלו, לא זה, אז הם נפגעו, מה אתה לוקח את הבן שלנו שם? ואני הבנתי, הוא רוצה להתרחק, כאילו לקדש את האישה, ו... אז זה לא נכון. הדרך הוא יצא לקורקב. עכשיו, מה קרה גם? בשולחן שבת הוא ישב, האח שלה גם התחתן. אז השיבו את הקלה, מול מה? מולו, הקלה של האח. אז הוא אומר לי, אשתו, למה? שיבו אותי לזה, לא צנוע, לא זה, זה נהיה קצת בלגן על השולחן, אז חמותו אמרה לי שהוא היה לשבת מולו. אז הוא קצת נרגע, אז חמותו אמרה, מה ההבדל אני או מי? אתה עושה כזה סיפור ורעש וזה, זה. אז נהיה בלגן, ואז הוא אמר, זה יותר, אמר לאשתו, תגידי לאמא שלה שיותר, אנחנו לא נבוא שבת אם נמצא מה? גיסי, כאילו אחיך ואשתו, נהיה בלגן, ואשתו התקשרה עם אשתו לאשתי, בכתה, מה הוא עושה ככה? הבנתי שהוא, הוא מהרצון שלו, אבל הדרך היא לא נכונה, אתה נכנסת לקורקב. אז נהיה בלגן, והוא אמר, הנה, בגלל זה אני רוצה לעבור דירה, ועזב את הכל כבר, ושם את הדירה שלו למה? לסחירות. אז אני ראיתי שהוא בקורקב, זה לא דרך נכונה, אם באמת הוא היה רוצה להיבנות נכון, אז דיברתי, אבל לא בעיה.
להם שולחן שבת, למה זה? אז הוא סיפר לי את זה. אמר לי, לא הרב, זה אשתי עשתה בלגן, הפיל את זה על אשתו. אז אמרתי לו, תשמע לי, אני אומר לך מוסר, תגיד את זה לאשתך. ואני רומז עליו, אני אומר לו את המוסר. לא תראה מה זה, איזה חילול השם. כאילו בורא עולם, לא יכול להשיב שמונה חרדים על שולחן. חילונים, יושבים. כאילו מישהו בן תורה, התורה לא יכולה להשיב שמונה אנשים על שולחן שבת. כאילו אם אתה דתי, אתה לא יכול לשבת על שולחן? דתי לא יודע להסתדר? כאילו התורה לא יכולה להושיב שמונה לאנשים? תגיד אשתך איזה חילול השם זה. לשבת על שולחן התורה לא יודעת לשים, אוי ואבוי לנו. ואז נתתי לו עוד מוסר כזה, איפה איפה. הוא אומר, כן, אני אגיד לה את זה וזהו. מאז הוא נרגע. הוא נמצא עכשיו עם משפחה, הוריד את השלט למחירה, חזר לכולל שלו, ירד לו, השכל ירד לו למקום. ואם אתה עולה על קורקר ואתה חושב שמה אני, לשם שמיים, אתה בכלל לא במקום הנכון, אתה אומר לשם שמיים ואתה בכלל בשמיים. כן? אתה לא במקום נכון. כמה צריך להוריד את הגאווה? זה כן. כל זה גאווה. נכון, היא אמרה חמותו, גאוותן. אמרתי לה, הוא לא גאוותן, הוא עם שאיפות. יש בזה גאווה קצת, אבל זה מהשאיפות שלו. יש לו שאיפות והוא טועה, הוא לא עם רגליים על הקרקע. לא עם רגליים על הקרקע. יש רבנית מאוד חזקה, רבנית ורד ציאני אצלנו בחולון. היא חזקה, היא מחזקת את הבנות, אבל יש בנות שקולטות אותה לא נכון, והן נהיות צנועות, אבל מעל הקרקע, הן לא על הקרקע. הן יוצאות לשידוכים, הכל מתחרבש להן, לא מתחתנות. אתה קולט ש... כל הפסילות שלהם על דברים שטותיים, ואתה לא יודע גם למה לא הולך לה, כי הם לא על הקרקע. לא הוריד אותם לקרקע, צריך להוריד אותם לקרקע. מה זאת אומרת, הרב? זה צניעות דמיונית, אמונה דמיונית כזו. כל השאלות שהיא שואלת אותי בטלפון, הרב, למה השם עושה לי את זה? למה זה קורה לי? מי יודע להגיד לך למה זה קורה לך? תשאלי מה עושים, לא למה קורה. כשאדם שואל למה זה קורה לי, זה סתם, תענה לה, מה תענה לה? מה את שואלת למה קורה לי כל הזמן? בגלל שאת שואלת... אז מה אני אשאל? תשאלי איך עושים, מה עושים, מה עוד יש לעשות? מה, תביא מצוות, תביא עשייה? מה זה, למה עושה מה אני... עכשיו רוצה להבין את בורא עולם וכל מה ש... מה, מי את? זה בדיוק הבעיה, שהיא לא מאמינה בעשייה, היא מאמינה בניסים. סתם, לא רק ניסים, נכון, לא רק ניסים. ורוצה להבין כאילו כל דבר ולמה ו... יאללה, תרדי, תתחתני כבר. תזרמי, ראש, ראש למעלה, רגליים צמודות לקרקע, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים, אבל מוצב ארצה, רגליים. אני אף פעם לא נותן לתלמידים שלי בחיים לעלות סנטימטר מעל אדמה, לא, רגליים על הקרקע. אני הייתי מבין, הייתי נותן שיעור תהילים לילדים קרוב ל-16 שנה, אז הילדים כבר גדלו, נהיו בישיבות, התחתנו והיו באים אליי שבתות. אז הם היו באים אליי גם סעודה שלישית, שעוד הם היו צעירים והכל. הייתי מביא אותם הביתה, מדי פעם רב עם אשתי לידם, בכוונה. תלמדו. בקח, קצת זה, פגיעה פה. תלמדו, זה בית. זה לא מלאכים פה, אל תדמיינו עכשיו שפה הכל פה סינדרלה. לא, לא נשמע. גם הרב זה בן אדם, זה בית. הכל בסדר, סע לשלום. הכל טוב. הייתי מביא אותם לליל הסדר, הם היו רואים בליל הסדר, ילדים פה זה, הנכד זה, זה. בית לשם, בית. כן, אחד מהאברכים הוא כזה, פדנט כזה, בכיסא, פדנט, רוצה את זה, עד היום הוא לא נשוי, זה יש לו ראש, הוא לא על, ה... הוא לא על הרצפה. אז הוא לא מתחתן, לא הולך כלום. היה נשוי שבוע, התגרש, בוחר התעשתה לו בנגן. כן, הייתה רוצה שיעשה מה? כלים, ספונג'ה, היא עובדת, אז היא רצתה שהוא יעשה ספונג'ה, כלים, עד שהיא מגיעה. אז מה יש בזה? אה? מה יש בזה אם גבר יעזור לאשתו? זה לא יעזור, היא רוצה שהוא יעשה, היא לא עושה. לא עזרה. אתה תעשה ספונג'ה, אתה תנקה. זה לא עזרה. זה ציווי. הוא לא עובד. הוא אברך, הוא לומד. אה, הוא אברך. אתה לקח בחור ישיבה, מה לקח? בסדר. לא משנה, גם הוא רפיפון, רפיפון. אני גיסי גם כשהייתי בא אליו הביתה בקנית ספר. כולם עוזרים פה, מי לא עוזר? עוזרים, עושים, מקבלים עושה, זה עושה. מי לא עושה? יש הבדל, עזרה ל... צדיקים, הוא לא עם ראש על ה... הוא לא עם רגליים על הקרקע, הוא לא, הוא עפיפון, עפיפון גדול מאוד. מאוד עפיפון. כן, גם לא מתחתן. אשתי אמרה לי, אבא תמצא לך, אני אמרה, תמצאי. אני 8 שנים עובד עליו, לא מצליח, תנסי עליו.
לקחה אותה עם הרחמים שלה, עם הלב הרחב שלה. לאט לאט היא מבינה, אתה צודק, אבא. אי אפשר להתאים כלום. כן, רגליים, רגליים על הקרקע. ומה זה רגליים על הקרקע? כל התורה היא תורה לאנשים שעובדים, אנשים שחיים בעולם, אנשים שצריכים להתחתן, אנשים שצריכים לעבור חוויות לא טובות, חוויות טובות. זה אנשים, עולם הזה. עשייה, הרב. עולם הזה, וכל העצות הם לפה. התורה שלנו יפה מאוד, היא מנווטת אותך, אבל תיזהר שלא תיכנס לקורקר שם. כן, אתה צריך להיות מונחה, נכון. התורה שלנו היא מורידה לקרקע. ויש כאלה שמאבדים את זה גם באיזשהו מקום. אומרים, אם אני לומד, ואם אני זה, אז השם ישלח לי והוא יעשה לי. לא, טוב, זה בא מעצלות. חזון איש כתב על זה שחות שלי. אם אתה לא תעשה מאמץ, אז אף אחד לא יבוא אליך ויגיד לך, שמע, הנה פלונית, אלמונית, לך תקוק לה בדלת, אולי תחתן לך. זה לא עובד. אתה צריך לעשות משהו, וזה לא 30%, לא 40%, אני תמיד אומר, אתה צריך להיות 90%. 100. 10% זה נכון, זה יבוא משמיים. לא, אתה צריך לעשות 100. בדיוק. וברכתיך בכל השם, תעשה. איך נקרא העולם הזה? עשייה. עולם העשייה. למה? עושים. אם כתוב על מה מפעל סנדלריה, מה עושים פה? נעליים. נעליים. פה עושים נעליים. עולם העשייה, מה עושים בו? מה עושים? עושים. מה עושה? לכן העשייה, העשייה היא בריאה. העשייה היא חיים. אתם זוכרים את היוצר ואת היצר? אדם שעושה הוא נהיה יוצר. נכנס עבר, אילנה דחיה, בורא עולם נמצא ביצירה שלך. אתה נהיה יוצר עם בורא עולם, הכל נהיה תעשייתי יפה, עולם מושלם. אדם נותן כוח לאדם. כשאדם נהיה זקוף, אדם נהיה בעל מעשה, הוא נהיה גיבור. אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד. איך הם נהיים גיבורים? באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ. אדם נעשה גיבור ממעשים טובים. מעשים טובים. אדם יש לו שדה, לקט, לקטת, נפל לך, עזוב, אל תלקט, שכחה, עשית ערימות, שכחת אחד מה לשים על העגלה, תעזוב. פאה, קצרת, בסוף תשאיר מה? אל תקצור את הכל, תשאיר, למה? תהיה מסופק, יש לי קול, תהיה מה? שיהיה לך מידת ההסתפקות בגשמי שלך. כן, תשאיר בכוונה, תפיל בכוונה. איך אמר בועז בזמן שהיה העוני בארץ ישראל, הוא מה? התחיל לפרנס את עם ישראל, הגיע זמני ליטול שכרי. יש. הגיע זמני לפרנס את עם ישראל, יהיה לי שכר. זה אדם חכם. איך הוא רואה? עזב הכל ברח. המלך הלך ומת, פחד על הכסף. ובועז, תראו איזה הסתכלות יפה יש לבועז. וואי! אני עשיר ועם ישראל עניים, הגיע זמני ליטול שכרי, אני אפרנס אותם וקבל שכר. מה הוא היה אומר לכל מה? קוצרים שלו? תפילו בכוונה קצת שיבולים שיפול לכם. בכוונה, תעשו. ושול תשולו לה. מה זה שול תשולו לה? תפילו לה בכוונה, אומרים שהיא תיקח. בועז היה רואה מה העניים עוברים, היה אומר לקוצרים, תפילו לו כאן שיקח, תפילו גם לזה, תפילו בכוונה. למה? יאללה, שיקחו. שים. כן, יש אנשים יש להם קונדטוריה, אלה בעלי הפלאפל יכולים לעשות המון חסד, המון. פלאפל, כמה יש לך במנה הוצאות? שלוש שקל, בוא נגיד שלוש, ניתן לו, פועל בזה, שלוש שקל, אתה בוחר את זה 15 או 10, אבל הוא בפועל שווה 3. 10 כאלה ביום אתה מחלק לעניים שאתה קולט אותה, 30 שקל נתת, ותראה כמה אתה יכול לעשות. עם פלאפל, אני אבי שהיה בא לפה, אחותו יש לה את הפלאפל ליד קניון מהחולון. גם אחד ביום בחתונה ראינו. אז הייתי, נכון, אז אמרתי לה, את יכולה לעשות הרבה. אז אמרתי לה, אמרתי לה, אני בין 10-15 מנות נותן ביום. היא רואה את הענייה הזאת, יש מסכנות כאלה, מסכנות וזה, נותנת למנה. וזה, זה, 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 אני קולטת אותה. היא אומרת לי, אתה צודק מאוד, זה גרושי. אני נותנת מנה, זה 15, אבל זה 3 שקל. לא סתם אומרים, תהיה מאלה שנותנים ולא מאלה שמתמלגים. כן. ואתה יכול ב-10 מנות, נתת בסך הכל 30 שקל נתת. אבל נתת, איזה יופי זה. נתת הרבה, זו זכות גדולה. אתה מרווח את השם, אם אנשים ידעו מה שאתה עושה, זה ההפך. זה מקדם את המקום, מאוד. לארג' נותן שתייה גם, כמה עולה לו השתייה, כמה עולה לו פחית. עוד 2.5 שקל, כמה הם קונים את הפחית?
אבל לדעתי, שתיים וחצי ועוד שתיים וחצי הפלאפל שלוש, חמש שקל. לדעתי דברים כאלה צריך לעשות בסתר. כן, אם מפרסמים מזה, זה בסוף יהיה ביום 200 אלף איש ביום, אפילו שלא אני אגיד ואני אני תביא לי גם. כל אדם יודע את זה, מי שנותן הוא יודע שזה יקרה. אם הוא לא יודע... איך זה הגיוני ש400 איש אומר, שבוע שעבר הייתי בשיעור של הרב הזה, זה לא זמין. יגאל כהן. הוא אומר, יש לנו בניין שאנחנו כל יום מכינים ארוחת צהריים לאנשים בחינם. 400 איש באים, הוא אומר. איך זה הגיוני? לא, לך תביא 400 איש באמת שזקוקים לאוכל. אז הוא כמו חסדי נעמי, הוא פתח, אם ראיתם בגיעה, ביציאה מבני ברק בגיעה, צד ימין אחרי הקיוסקים, שם זה המרכז שלו. כן, אז הוא גם פתח כמו חסדי נעמי כזה, עשה, יש לו הרבה חבר'ה צעירים חוזרים בתשובה שהם יושבים טוב, אז הוא משתף אותם, איך הוא מחזק אותם על ידי חסד. הם תורמים ועושים, כשאדם עושה חסד ותורם, הוא נהנה, הוא מתקרב לבורא עולם. על ידי חסד אדם מאוד מתקרב לבורא. עולם חסד. כן, תעסק בזה. לכן, היום, הנימוד של היום, היום הזה הוא גם להנחיל לילדים מידת ההסתכלות. מה הכוונה? אתה אומר לבני, אתה תעבוד, אתה תעשה הכל, אבל בעשייה שלך יהיה הסתכלות. כלומר, אם אתה רוצה יום אחד להפסיק, אתה רוצה לתת ל... יש לך את הזמן בידך, אתה, הזמן הוא אצלך. הכסף הוא שלך, הוא אצלך, אתה יכול לתת אותו, פתאום מה לתת אלף, לתת זה, לתת להוא. איזה יופי. כן? לכן תמיד אדם לא טוב שיהיה לו רק בכיס כרטיסי ויזה. למה? במיוחד בחגים שיהיה לך כסף בכיס. אדם בחג הוא שמח. עובר אני, אתה יכול לתת לו 100. יכול לתת לו 200, יכול לתת 50. קל לתת בחגים צדקה. למה עם ישראל מאוד נהנו בחג הזה? לא היה אדם שלא נהנה בחג הזה. נכון, אמר לכם טוב, כי עם ישראל נתנו המון צדקה בחג הזה. המון. כל איפה שאני שואל את בעלי הצדקה וכל זה אומר לי, השנה אספנו המון, ולא רק מצרכים, כסף. שאם תרמו, אני נתתי לבד איזה 12,000 שקל, נתנו לי להעביר. זאת אומרת, אין 400, 400, 400 למשפחה, נשאר לי גם, נכנס החג ועוד נשאר לי. אז בכל המועד משפחות יוצאים עם הילדים שלהם, אתה נותן לו לזה 400, זה יש לו גם כן קצת לדעת. כולם שמחו. אתם שימחתם את שלי, אני שמח את הבתים שלכם. שמחו ממש, בחגים, שמחו מאוד. ואיך אמר לי אבי? אמר לי, הרב, מה זה, כמה הוצאתי בחג? לא הרגשתי כלום ועוד הארנק מלא. כולם אומרים לי, זה נכון? כמה הוצאת בחג? יצא, אדם שיש לו משפחה יוצא 10 בחג? בשקט. וכלום, ונשאר או לא? אל תפחד, תגיד את האמת. נשאר בארנק או לא? ארנק מלא או לא? תמיד, הסתבך שמולד, נשאר. הוצאת, הוצאת, והארנקים מלאים, טובים. הסתבך שמולד, תמיד יהיה לכם שפע, ברכה והצלחה, לחיים טובים. ברוך ה' לעולם. אמן.